שלום חברים, פה יש לי חתיכות עץ, עץ אלון, ואני רוצה לעשות מהם ידיות לסכין חריטה. ידיות לסכין חריטה, קודם כל הכנתי לי טבעת נרוסטה מוכנה, אני צריך לעצר פה בקצה, לעצר, ועלה לי רעיון לקדוע חור פה במרכז ולשים לו מוט הברגה, והמוט הברגה יהיה מרותח לסכין, מרותח חזק. נראה איך יצא. טוב, פה אני בידית השלישית, עשיתי כבר שתי ידיות כולל הטבעות שלהם, אני בשלישית. מזל שיש לי סכינים, כל הסכינים שאני פה יש לי, אין לי שום סכין שקניתי, הכל אני עושה. חבר'ה, תחסכו כסף, אני לא מבין את זה. אנשים קונים במאות שקלים סכין, אני עושה אותם מקסימום עולה לי 10 שקל. סכינים זה סקיו, אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל זה בחלקה סופית, ממש חלק, חלק נותן את זה, ממש. אני אמשיך. פה אני מראה לכם, פה קטע שלא עשיתי, קטע שעשיתי זה עם הסכין הזו, ממש אני יכול לעשות איתה חריצים. ממש נותן את זה חלק. שוב, הכל המטרה חיסכון כספי, חיסכון כספי. תחסכו במצב של היום, ליברמן והבנט האלו שיגעו אותנו כל פעם. הנה עולה עכשיו עוד פעם הסולר, השם ישמור, כבר אנשים כבר לא יודעים מה לעשות. אני בעצמי לא יודע מה לעשות, אני מפעיל את הטרקטור, אני עוצר, אני מחבא אותו מיד. לחסוך, לחסוך. מה אני אעשה? טוב, שזה הידית עץ. פה שמתי מברז, תפוס במלחציים, ואני מתחיל לסובב. בהתחלה זה הולך קל, עד שהוא נכנס יותר פנימה. רגע, פשוט כעת זה נכנס, אבל זה יותר קשה. אני אתן לו עוד כמה שאני יכול, צריך שתי ידיים. טוב, עכשיו הכנסתי אותו למות הברגה, זה עוד ממש קשה, אבל זה טוב, צריך להכניס אותו שיהיה קשה ממש. אני אסמן פה, אני אחתוך לי חתיכה, ואז את האחרונים זה יהיה בלחץ עוד יותר, את השיניים האחרונות. טוב, פה אני מרתך את התבריג אל הסכין כשכבר הידית בפנים, אבל עוד לא סגור עד הסוף. אני מרחיק את זה, כבר עשיתי סכין אחת, הנה הסכין הקודמת, חובר, כל סכין והייעוד שלה. אני אסיים ואני אראה לכם את הסיום. טוב, סל מחזור שלי כתב לי
שהוא מלא, לא יודע מה, צילום, משתבש לי. רוקנתי את הסל מחזור, אני לא צריך אותו. ופה אני רוצה להגיד לכם, הידיות של העץ, הידיות של העץ, זה רגליים של שולחן. שמצאתי זרוק, כבר מפורק, השם ישמור. רצתי מהר, לקחתי לי את הרגליים. והנה הם פה. פה הטבעות האלה, השרבולים האלה, זה רגליים של שולחן מטבח. חתכתי פרוסה, פרוסה לפי הגודל, ולפי זה גם הצבתי את החריטה. התבריג בפנים, אמות הברגה, גם מצאתי שעריות, אני מוצא, הופ, ישר לרכב. החתיכות, נרוס את האלה במקרה מצאתי, וחברים גם עוזרים לי, מוצאים, אז שומרים לי את זה. אני שומר על הדברים, הופ, כשצריך אני מוציא את זה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, זה שווה כסף, הרבה כסף משלמים על הדברים האלה. גם על הנרוסה בנפרד, גם על הידיות עץ השם ישמור, עבדה עליי מישהי, מכרה לי עץ, עבדה עליי בכסף. לא משנה. נפלתי בפח, אני לומד. ואני מבקש מכם, תשמעו, תתנו לייקים, תתנו פרגון, כשאומרים, תהיו מנויים. ואם יש לכם משהו, לא להתקשר אליי. שלחו הודעות, אני קורא את כל ההודעות. יש טלפונים שאין אפשרות לשלוח להם הודעות, אז בכלל אלה לא להתקשר אליי. ממש זה משגע אותי, הרי יש לי הרבה טלפונים, ואני לא עונה. הטלפון הזה לא עונה לאף אחד. למה? זה עמוס. אז מפה אני אשמר לכם. תהיו בריאים, תשמרו על עצמכם, תשגיחו, הנה הקורונה מתחילה עוד פעם, השם ישמור, מה יהיה לנו? הרבה בריאות לכולם, בהצלחה.